הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום עמודים פי תת צדי. אנחנו נמצאים בעוד פי זין, ואנחנו ממשיכים את ההתקללות של מרכבה תחתונה במרכבה עליונה. אמרנו שמרכבה תחתונה אינה יכולה לעשות זיווג במקומה, ועשיית זיווג של מרכבה תחתונה הנקראת שינען יכולה להיות רק כאשר היא עולה למעלה למרכבה עליונה. למדנו בינתיים על העלייה של השור ושל הנשר. למדנו ששניהם עולים למידת החסד, שהוא בחינת האריה, בחינת קו ימין למעלה. חשבנו לכאורה שכל אחד יעלה למקומו, אבל אם שור היה עולה לבחינת שור, אז זה היה שמאל כל כך חזק שאי אפשר היה לעשות שם זיווג. ולכן השור עולה לבחינת החסד כדי להתקלל בימין, כדי שתהיה לו אפשרות לעשות זיווג. על בחינת הנשר הוא קו אמצעי. אם כך, למה לא עלה לקו אמצעי? אומר שגם בו יש קו שמאל, ואם היה עולה למשל לשור, אז היה גם מגביר את בחינת השמאל שלו על הימין, לכן גם הוא עלה לבחינת האריה. עכשיו אנחנו רוצים ללמוד לאן עלה בחינת האדם, או צד הנוקו, ולאן עלה בחינת האריה. אנחנו כבר יכולים להסיק מתוך הדברים שהאריה, שהוא מידת החסד, יכול לעלות לבחינת השור, כדי להמתיק את השור, ואז יהיה בבחינת הקל הגדול, למדנו את שניהם, הגיבור, מי יהיה גיבור? האריה יהיה גיבור. למה? מאיפה יש לו את הגבורה? כיוון שהוא עולה לצד הגבורה, אז הרי יש לו שתי מידות, יש לו מידה של חסד, ויש לו מידה של גבורה. בהיותו עולה להתקלל עם השור, אז הוא נקרא אריה גיבור, הגיבור, גיבור קארי. מה זה גיבור קארי? במקום שהוא עושה זיווג. אם הוא נמצא למטה מחזה, הוא לא עושה זיווג, אז הוא רק חסד. אבל אם הוא למעלה, מבחינת ההתקללות עם המדרגה העליונה כדי לעשות זיווג, כי במקומו הוא לא יכול, אז אנחנו אומרים גיבור קארי, דיינו שהארי מתקלל מצד הגבורה של השמאל. ואז הוא נקרא גיבור קארי. בואו נראה את זה קצת בפנים, ונראה למה מובילים הזיווגים הללו. אומר בעוד פי זי, סליק, להתנהגה ולהסתק לאריה אל עמת האדם. סליק שמה אחרא, מתאטרה, מתחקיקה ברזה דטרן אנפין, גוונין, להתקפה ולהתקשרה בתוקפה, והוא גיבור. כדן, התהדר לאחורה, וחרסיה, חקיק וגלי פלי, והתרשם להתנהגה ברזה דשמדה. עוד פי זין הסולם. עלה להתנהג ולהסתכל. למדו מה זה להתנהג ולהסתכל? התנהג זיווג דבק. וגר להתנהג זווק ולהסתכל זה בחינת גר. האריה לפני אדם של מעלה. מה זה לפני אדם של מעלה? רוצה לומר למרכבה עליונה, לא דווקא לאדם, למרכבה עליונה שבה נוהג אדם, דהיינו זיווג. מה שאין כן במדרגה התחתונה, ששם נקרא נוקבה בסוד שינען. אז אולי כנגדו שם אחר, המתאתר ונחקק בסוד בית פנים ובית גוונים, להתחזק ולהתקשר בגבורה. מי? האריה עולה להתחזק בגבורה, והוא השם גיבור. כי למדנו שיש ארבע שמות בהתקללות למעלה. איזה ארבע שמות? האל שם אחד, הגדול השם השני, הגיבור השלישי והנורא הרביעי. למדנו בשיעור הקודם את שתי השמות האל הגדול, והיום אנחנו נלמד הגיבור והנורא. השם הראשון הוא הגיבור, שזה האריה שעולה למידת הגבורה, כי הוא בטיבו חסד. אז זה אומר להתחזק ולהתקשר בגבורה, והוא השם גיבור. אז אחר התקללות חוזר לאחוריו, דיינו למוחין דבק, להתנהגות. למוחין דבק, והכיסא, שהוא סוד הנוקבה דזירנפין, חוקק ומפתח אותו, והוא נרשם להתנהג בסוד השם הזה. איזה שם? גיבור. זאת אומרת, ההתנהגות של מחזיק אותה מדרגה, של אותו אריה שעולה למדרגה העליונה, הוא נקרא התנהגות של גיבור. זאת תכונת הגיבור. דהיינו שתהיינה
מידותיו של האריה שהוא ימין כמידותיו של השם גיבור והתנהג במידת הגבורה. זה דבר מאוד יפה, כי תמיד לא ברור לנו מדוע האריה נקרא גיבור, והרי האריה הוא מדרגת חסד. עכשיו אנחנו יכולים לראות שהאריה בטבעו הוא חסד, אבל יש פה דבר עוד יותר יפה. לא רק להבין את האריה, יש פה דבר נפלא שאנחנו אומרים שהגיבור האמיתי הוא בעל חסד. הגיבור האמיתי הוא לא רק בעל עוצמה חיצונית, אלא הוא בעל חסד. החסד יכול להתקלל עם הגבורה, אבל הגבורה לא הייתה יכולה להתקלל עם הגבורה. מה היה קורה לה? הייתה סתם עצבנית, משתוללת. כמו סוס, פראי. הבעל חסד עם איזושהי שלווה פנימית, עם איזשהו שקט, עם איזשהו רוח, עם ויתור עצמי, עם ויתור על התגובה המיידית, עם ויתור על היודע הכל, עם איזושהי יכולת של התבוננות עצמית עמוקה וויתור עצמי, הוא יכול להיות גיבור. אם לא, הוא לא יכול להיות גיבור. גיבור הוא לא בא מזה שגבורה מתקללת בגבורה. זה דבר נפלא. דיינו, מי קונה את מידת הגבורה? אם לא תקנה את מידת החסד, אין לך מה ללכת ללמוד גבורה. מי שרוצה גבורה שלא בא בהתקללות של מידת החסד, הוא לא יהיה גיבור. לעומת זאת הגיבור, מה צריך לעשות? דווקא השור שלמטה, הוא לא יכול להתקלל עם השור למעלה. מי הוא מתקלל? דווקא עם האריה. הוא דווקא צריך להתקלל עם השקט הגדול. האיש בעל גבורה יכול להתקלל עם אותו שקט עליון ולקבל את מדרגת השקט הפנימי הזה. אם הוא לא גיבור, הוא שקט רק מתוך טבעו, אז הוא יהיה נאיבי ויהיה משתלב עם כל דבר וגם ירחם על אכזרים. אנחנו רואים שהתכונות האלה משתלבות. אנחנו נלמד את זה בהמשך גם איך הדרום משפיע על הצפון, איך הצפון משפיע על הדרום, איך המים, איך החיות באה בצפון כתוצאה מהתקלות עם הדרום. נלמד את כל ההבחנות האלה. כרגע אנחנו לומדים רק על התכונה הזאת של הגיבור בא מהחסד שמתקלל בגבורה. בואו נראה בפנים קצת. פירוש. כשעלה אריה, שום בחינת קו ימין וחסדים, מהמערכה התתה, מהמרכבה התתה, אל זיווג העליון שבמרכבה העליונה, שמחזהו למעלה דזון, לקבל משם מוכין, דבק וגר, המכונים בהתאמה, התנהגות והסתכלות. אז על איזה מציאות אנחנו מדברים? עליית מרכבה תחתונה למרכבה העליונה, ועל הפרט בתוך העלייה הזאת של האריה שעולה לגבורה. עולה כנגדו השם גיבור. שהוא קו שמאל אשר שם, והאריה נכלל בו, הוא מקבל על ידו מוכין דבק וגר. אמנם השור והנשר, שאלו קודם, שדיברנו עליהם בשור הקודם, לא יכלו להיכלל בקו שמאל. למה? מטעם היותם בעצמם גם כן ממידת השמאל. כמו שכתוב, ופני השור אל השמאל. וכן הנשך שהוא קו אמצעי, הרי יש בו ימין ושמאל. אם היה נכלל בשמאל של מעלה, הייתה מידת השמאל מתגברת עליו. אלא רק האריה, שכולו מקו ימין, בעל השלווה האלאית ובעל החסד וויתור העצמי הגדול, יכול לעלות לקו שמאל של מעלה, ששם הערת חוכמה כנן. הוא מקבל מידותיו ומחזירם לימין של עצמו, שגם הגבורה שלו היא בימין. עוד פייחת. אדם הסתכל בחולו. בחולו סרקנו מסתכלים בי. כדן, כולו הצטערו בגילופיו, בציור אדם ברזה דשמה חד, דקרי נורא. וכדן כתיב עליו, הוא דמות פניהם, פני אדם, כולו כלילן בהי דיוקנה, והי דיוקנה כליל לון. עוד פייחת הסולם. בני אדם מסתכלות בכל החיות, וכולן עולות ומסתכלות בו. למה? מה זה אומר? אומר כי כולן, כל החיות עלו לפני אדם של מעלה במרכבה העליונה. משום שלמטה לא נמצא בהן פני אדם. אז מה הכוונה שכולם עלו לפני אדם? כולם עלו לזיווג במרכבה העליונה. הכוונה שעלו לזיווג במדרגה העליונה
ששם יש בחינת אדם. מה שאין, כן, במרכבת התא. משום שלמטה לא נמצא בהן פני אדם. אז נצטיירו כולן, כל אלה שעלו למעלה, בחקיקותיהם, בציור זה, בסוד שם אחד הנקרא נורא. אז למדנו קודם על גיבור, עכשיו על השם האחרון אנחנו לומדים שנקרא נורא. אז יש לנו כבר את השם הרביעי. ציור, פירושו שיעור קומה. חקיקות פירושו כלים. אז נותן לנו פה הגדרות. מה ההגדרה של ציור? שיעור קומה. חקיקות, כלים, או אפשר לומר חסרונות. מצטיירו פירושו? יציאת השיעור קומה. אז הציור עצמו זה שיעור קומה, זה שם עצם. אבל נצטיירו זה פעולה. שהפעולה הזאת זה יציאת השיעור קומה כדי זיווג דעקה מיוחס לה. ואומר שבעת עליות החיות לפני אדם, שהיא המלכות, שבמרכבה העליונה, וקיבלו משם קומת הגדלות על ידי הסתכלותם זה בזה, הנה אז קיבלו משם את השם נורא. כי המלכות נקראת יראה. על שם העבודה שהיא עושה, לא בגלל שהיא עצמה עירה, על שם עבודתה, כי עבודתה היא ממטה למעלה. זה היינו בדחייה עצמית, מכוח הצמצום. והזכר שלה נקרא נורא, אל נורא עלילה, שזה עשת הקדוב האלוקים עשה, שיראו מלפניו. כדין, כתיב עליי הוא דמות פניהם פני אדם, אז כתוב על החיות שור נשר אריה, שור נשר אריה הוא דמות פניהם פני אדם. מה רוצה לומר בזה? שדמותם פני אדם שהם נכללים בזיווג, כי כולם כלולים בדמות הזה דה אדם, ודמות הזה כולל אותם, דהיינו שכלולים בזיווג, בזיווג עליון. וגם זה סוד שארבע פנים להנה וגומר, כי ג' החיות נכללו זה מזה, וגם נכללו מפני אדם של מעלה. הרי ראינו את בית ההתקללויות בשיעור הקודם, כל אחד כלולה מכולם, וגם כולם כלולים בא מחזה ולמעלה בבחינת אדם לזיווג. עוברים לעמוד צעדי, הרי יש לכל חיה דלת פנים, שור, נשר, אריה ואדם. שם יודד פנים לכל חיה. וגם אם רוצים להסתכל בכללות, אז לכולם ביחד יש שור נשר אריה אדם, לכל אחד מהשור נשר אריה. ולא מדובר על ארבע, מכיוון שאדם לא קיים למטה. אז יש רק שור נשר אריה שעלו למעלה והתכללו בעליון. עוד פייטת. ועל רז הדע יקריקות שמריחו האל הגדול הגיבור והנורא. דה שמען אלן, גליפי נינו ליל, ברזה דרתיך אילה, כלילה בארבעה אטוון, יוד קי וו קי, דהיו שמע דחליל כולה. זה חשוב הנקודה הזאת גם לדברים אחרים. שיוד קי וו קי, דהיו שמע דחליל כולה. דיוק נין אלן, מחק כאן גליפן וחורסאיה. וחורסאיה גליפה מרק מבו. חד לימינה וחד לשמאלה וחד לקמה וחד לאחורה. רשימה בארבע סיטרין דה אלמה. עוד צעדי הסולם. עוד פייטת הסולם, סליחה. ועל סוד זה נקרא הקדוש ברוך הוא האל הגדול, הגיבור והנורא. שזה בעצם מה שלמדנו ועכשיו מסכם לנו את הדברים. כי שמות האלו חקוקות למעלה בסוד המרכבה העליונה. כיצד? על ידי עליית המרכבה התחתונה אליה. כלולה בדלת אותיות של השם הוויה, שהשם הוויה שהוא שם הכולל כל השמות.
גם יותר ממה שמופיע פה, יותר מהאל הגדול הגיבור והנורא. שם הבעיה כל לכל השמות, כי התקללות שור דלתתה, השור במרכבה התחתונה, באריה דלילה, באריה של המרכבה העליונה, הוא יוד דהוויה. אז מה זה יוד דהוויה? בואו נעשה את זה בטבלה מסודרת, אחר כך נוכל לראות את זה יחד, את הכל. אז יש לנו יוד, קי, אחר כך וב, ואחר כך חי. מה זה יוד דהוויה? הוא השם קל. מה זה קל? לא שור, התקללות אריה שלמטה בשור שלמעלה. התקללות שור שלמטה, נכון? באריה שלמעלה. התקללות שור שלמטה באריה שלמעלה. אז זה היהוד ההוויה. עוד ה' דהוויה. ה' דהוויה ועושות השם גיבור. זה גם מתאים לבינה שיש בה כוח של גבורה, כי היא בינה מצד הכלים. אז זה ה' דהוויה. איך זה מתבטא בבחינת השמות? זה התקללות נשר דלתתה באריה דלילה. רגע, יש פה פעם. כי התקללות שור דלתתה באריה דלילה הוא יוד דהוויה. והוא עושה עוד השם קל. עד לכאן גמר לקיוד והשם קל. התקללות אריה דלתתה בשור דלילה הוא ה' דהוויה והוא עושה עוד השם גיבור. והתקללות נשר דלתתה באריה דלילה הוא סוד וו דהוויה והוא השם גדול. ואחרון, רגע אני מסמן את זה, ופני אדם דלילה נכלל בכל החיות דלתתה, שעלו אליו, הוא ה' תתה דהוויה, והוא סוד השם נורא. הלאה, מה שסדר החיות, אז בואו נסכם. אז יש לנו י' ק' ו' ק'. כנגד י' השם מקל, כנגד ו', כנגד ה' ראשונה השם גיבור, כנגד ו' זה הבעיה השם גדול, כנגד ה' תחתונה השם נורא. השם קל זה התקללות השור באריה. השם גיבור הוא התקללות האריה בשור. השם גדול הוא התקללות נשר באריה. תודה רבה. השם נורא הוא פני האדם שלמעלה נכלל בכל החיות שלמטה שעלו אליו. ומה שסדר החיות במרכבת התא הוא משונה מסדר החיות שבמרכבה אלה. איזה סדר שונה? אומר כי במרכבה העליונה הסדר הוא אדם ראשון, אדם, אריה שור נשר. זה במרכבה העליונה. במרכבה התחתונה הסדר הוא שור נשר אריה אדם. אם כך, אנחנו רואים פעם שהשור שהוא קו שמאל והוא דין והוא קשה מלמטה הוא זה שמופיע ראשון. דן מצד הדין ומצד האבות נזיקין. ומצד העליון, האדם ראשון. כמו הראשי תיבות שינען במרכבה התחתונה. שור נשר אריה ונוקבה. אין שם אדם. אז השור מופיע ראשון. הנה זה מובא בזוהר משפטים. וזה לשונו דעה מסיטרא דימינא, לתמן י' ק' ו' ק'. דלת חיות הם, שזה הסדר שלהם. אדם, אריה, נשר, שור. מה זה מסיטרא דימינא? הכוונה היא המרכבה העליונה. והחיות של סיטרא של הצד האחר, שם נזיקין, זה שמאלה, שם
דלת אבות נזיקין, שהן למטה מחזה. למה הן נקראות נזיקין? כי אין בהן זיווג, והן חסרות. הרי הסדר שלהם הם שינען, שור נשר אריה וכו'. וכן מבאר שם את הכתוב, רכב אלוקים וכו' שינען, שהם שור נשר אריה אדם. אין שם. מביא לנו משם ראיה שהסדר בעליון, במרכבה העליונה, הוא אדם אריה שור נשר, ובמרכבה התחתונה הוא שור נשר אריה נוקבה. כותב אדם במרכבה התחתונה, אבל באמת אין שם אדם, אלא צריך לומר שור נשר אריה נוקבה במקום האדם. תראה, זה נקרא שנען. ונודע שמרכבה היא לה, אם אני עושה חלוקה כללית למרכבות, אז מרכבה היא לה הוא סוד ימין, ומרכבה תתה הוא סוד שמאל. זה כדי להסביר לנו איך הוא חילק לנו במה שהוא הביא לנו מובא ממשפטים את החלוקה לימין ושמאל. יש גם חלוקה של סיטרה אחרא וסיטרה דקדושה, אבל הוא לא נכנס לזה פה. הוא רק אומר קצת שזה אבות נזיקין. זה אומר הרי הקדוש, שאלה מבחינת ארבעת אבות נזיקין, כותב על בבא קמא בעניין הזה, דברים מאוד מאוד יפים על אבות נזיקין ביחס לשור נשר אריה ואדם. שאין שם זיווג. וטעם השינוי הוא מפני שינוי, איזה שינוי מדובר? טעם השינוי הוא איזה שינוי? אז טעם הדבר לכך שהסדר במרכבה התחתונה שונה מהסדר במרכבה העליונה, מפני שהחיות דלתתה, אין להם זיווג במקומם, למטה. ואם הם ינסו לעשות זיווג במקומם, זה יהיה חטא, זה יהיה אסור. אלא שמקבלות מזיווג של העליון. ולכן הם צריכים להתקלל בו. ועל כן מטרם שנתמתק השור בעלייתו לימין, לא תוכל שום חיה לעלות לשם. כי רוב הדינים שבשור מעכבים עליהם. לכן השור חייב לעלות קודם למעלה. לפיכך עולה תחילה השור. ואחר כך עולה הנשר. שהוא קו אמצעי, שגם בו יש פרינת שמאל וצריכים להמתיקו תחילה. ולבסוף עולה אריה. לשמאל של מעלה, ואז נכללים כולם בפני אדם של מעלה כנל. ולפיכך נשתנה הסדר לשינן, שסדר השינן, סדר השינן הוא לפי עליות החיות למרכבה הילה, ותחילה עולה השור. זה כמו הבדיחה עם החידה, עם האריה והזאבים, איך להעביר אותם את הנער. אי אפשר להשאיר את הזאב שם, אי אפשר להשאיר את החיה הטורפת הזאת שם, את הדין הקשה. זה... צורות האלו שינן חקוקות ומפותחות בהכיסא. מי זה הכיסא? הנוקבה. שינוקבה דזי רמפים. מה זה מפותחות בהכיסא? נותנות לכיסא את התכונות, את תכונות ההתנהלות וההתנהגות. והכיסא נחקק ונרקם מהם, פירוש כי צירופי שמות ושיעורי קומה זה בזה, מכונה בשם רקימה, בדומה לרוקם בצורות משונות זה מזה, מעל בית צידי היריה, מצד אחד אריה ומצד הבית שור וכדומה, וכן מכוון או מה זה? איך? מכוון. מכיוון שאלו השמות והחיות, אז אין פה נקודה. מכיוון שאלו השמות והחיות יצאו מהכיסא בבחינת טרננפין וגוונין ביחד, על כן מכונה זה בשם רקימה, שהכיסא נרקם מהם. רוצה לומר שנתהוותה צורה חדשה מהצירוף של השמות והתנהגות הכיסא והנהגתו את נשמות הצדיקים, היא בהתאם לרקמת צורה זו החדשה.
ונרקמו. אחד לימין ואחד לשמאל ואחד לפנים ואחד לאחור. ורשומים לארבע רוחות העולם. דרום, צפון, מזרח ומערב. כי פני אריה נרשם לימין, דהיינו רוח דרום. ופני שור משמאל, דהיינו רוח צפון. ופני נשר מלפנים, דהיינו פנים, רוח מזרח. ופני אדם מאחור, רוח מערב. והוא סודה לתותיות הוויה. כי י' ק' דרום וצפון, וכן ימין ושמאל. ואף ק' מזרח מערב, וכן פנים ואחור. אז איך נדע מתי זה פנים, מתי אחור, מתי למעלה, מתי למטה? כל דבר לפי עניינו. כשמדברים על מדרגת נשמה, אנחנו נדבר במדרגות של ימין ושמאל. כשמדברים על מדרגות חוכמה, נדבר על פנים ואחור. כשנדבר על מדרגות של התפשטות האור, לבחינות אלו, נדבר על התפשטות והסתלקות. ששמאל יהיה הסתלקות, וימין או פנים יהיה התפשטות. וכך, כל מקום לפי עניינו נדבר. רק נזכור שיש בחינות שהן יותר של דין, ובחינות שהן יותר של רחמים, שבאופן כללי אריה זה בחינת חסדים, אפילו שהוא גיבור, ושור זה בחינת דין. וכמובן שלמעלה שניהם חיות קדושות, כי יש בהם התקללות של זה מזה. בעצם למדנו כאן דברים נפלאים. למדנו שכשאדם יש לו תכונות, תכונות נפש, ותכונות הנפש האלה שנמצאות באדם, הוא מנהיג, האדם מנהיג את עצמו בהם. למשל, יש לו תכונה של גיבור. איך הוא יתנהג עם התכונה של הגיבור שבו? האם הוא הולך וישתלט על כל העולם? האם הוא הולך לעשות דברים קשים בעולם? אומר, אנחנו נראה לך את דרך ההנהגה על פי הכיסא. הכיסא, כיסא המלכות העליונה, שהמלכות העליונה היא זו שמנהיגה את כל נשמות הצדיקים על דרך של התכוונות למטרה בתכלית אחת מרכזית שהיא אהבת השם. וככה האדם צריך להנהיג את עצמו. שואל האדם, כיצד אני אנהיג את עצמי עם תכונות הנפש שלי? ואומרים לו שאתה יכול להנהיג את תכונות הנפש שלך רק אם אתה תלמד לאזן אותם. כיצד? אומר, אתה רוצה להתנהג במידת הגבורה? אתה חייב לפעול שהכוח המוביל את התנהגות מידת הגבורה היא חסד, האריה הוא גיבור, וכן הלאה. וכל אחד מהתכונות למדנו איך מכללים אותם זה מזה, ואז אפשר שלא להתבלבל. אם אתה רוצה להיות גיבור, אתה חייב מידת חסד. אם אתה רוצה להיות במידת חסד, במידת השפעה, במידת נתינה, מה אתה צריך להיות? צריך להיות גיבור. דהיינו, אם אדם הוא משפיע, אבל הוא לא גיבור, והוא כזה ג'ילה, הוא לא יכול להיות גיבור. זו תכונה לא אמיתית. ככה הוא לא יכול להנהיג את מידת החסד. ואם אדם הוא גיבור, אבל אין בו חסד, אין בו אהבת בני אדם, אין בו אהבת הכלל, הוא לא יכול להיות גיבור. אין גיבור כזה בעולם. זה גיבור לא אמיתי. זה לא הגיבור של הקראטה בסרטים. או של החבר'ה בפאבים. לא זה הגיבור. יש התקללות של המרכבה התחתונה במרכבה העליונה, מה ההבדל בין הבחינות שבמרכבה התחתונה לבחינות שבמרכבה העליונה? המרכבה העליונה, התכונות שם זה תכונות של קודש, רק אי אפשר לגלות אותן. שבמרכבה התחתונה הן מגולות ואסור להשתמש בהן. מכיוון שאסור לעשות שם זיווג. כי מיד, ברגע שיעשו שם זיווג, החיצונים יתאחזו בזיווג הזה. העליונה, המידות נסתרות, כמו חסדים מכוסים. ממילא לא עושים שם זיווג והן מוסתרות, הן צנועות שם, לכן אין פחד גם מהחיצוניים שם, אבל הן לא מגולות. שאלה ראשונה, ממה נובע השם גיבור? ומה אתה למד מכך מבחינה נפשית? שאלה שנייה, ממה נובע השם נורא? מה אתה למד מכך מבחינה נפשית? שאלה שלישית. מדוע השור והנשר לא יכלו להיכלל בקו שמאל? ומה ההבדל ביניהם בהיותם שניהם נכללים בימין? בהיות, לא בהיותם, בהיות שניהם נכללים בימין.
שאלה רביעית. הסבר את הסדר השונה בשמות מרכבה עליונה ושמות מרכבה תחתונה.